טוב, קלטו את הדבר המטורף הבא. אני עומדת להפוך את זה לזה בכמה דקות. זה מסלע ברזל, אני עומדת לחמם אותו בטמפרטורה של 1300 מעלות. זה לא מה שאת חושבת. מה את חושבת שאני חושבת? פשוט הבנתי שזו מעבדה להפקת ברזל, ורציתי להכות בברזל בעודו הוא חם. הבנתי. אני כימאית וארכיאולוגית. בעזרת הידע הכימי שלי בעצם אני מנסה לפתח שיטות שיעזרו לארכיאולוגים לענות על שאלות היסטוריות. דוקטור אליהו היא סוג של בלשית היסטורית, ויש חומר גלם אחד שמעניין אותה במיוחד. בשנים האחרונות אני עוסקת במחקר שעוסק בברזל. אבל מה מעניין דווקא בברזל? מי שהיה לו ברזל יכול היה להילחם טוב יותר, הייתה לו יכולת חקלאית טובה יותר, או לאבד את האדמה בצורה טובה יותר, להשיג מזון יותר טוב, זאת אומרת הרבה מאוד יתרונות שהגיעו בעצם עם טכנולוגיית הברזל. ברזל הוא אחד היסודות הכי נפוצים בכדור הארץ, ולפי עדויות ארכיאולוגיות, הטכנולוגיה לייצור ברזל התחילה פחות או יותר לפני 3,300 שנה, באזור שלנו, ומשם ככל הנראה התפשטה מערבה. כלומר, אירופה הזדנבה הרבה מאחורינו. סביב סוף המאה העשירית לפני הספירה, אנחנו בעצם רואים פתאום פריחה מאוד מאוד גדולה של עדויות ארכיאולוגיות לייצור ברזל באתרי הייצור בארץ ישראל, גם אצל הפלישתים בדרום, גם אצל הפיניקים בצפון, אבל אנחנו לא מוצאים עדויות לקריאת חומרי הגלם. פה יש לנו חור היסטורי. והעדות היחידה הכתובה שיש לנו מגיעה בעצם מהמקרא, ארץ אשר אבני הברזל ומהרריה תחצוב נחושת. בעבר, היכולת לעבוד עם ברזל הייתה מהפכה טכנולוגית של ממש, שהביאה כוח, כסף ואפילו כבוד למי שעסק בה. האנשים שיצרו ברזל או יצרו נחושת באותן תקופות, בכלל חרשי המתכת, הם אנשים שהיה להם איזשהו סוג של קסם בידיים. זאת אומרת, הם ידעו לייצר חומר חדש, עם תכונות חדשות, עם יכולות חדשות, שיש לו יתרון משמעותי לחיים. הקסם הזה נקרא פירוטכנולוגיה, היכולת להשתמש באש כמקור אנרגיה. אבל היום אין לתעשייה הענקית הזאת שום זכר בארץ. אז דוקטור אליהו החליטה לנסות לפתור את התעלומה. לאן התעשייה הזאת נעלמה, ואיך היא נראתה? זה לא כזה פשוט, כי בסופו של דבר הברזל עובר המון תהליכים מהרגע שהוא נכרע, מחומר הגלם, ועד שיש לנו מוצר מוגמר מתכתי ביד. דוקטור אליהו רצתה למצוא את טביעת האצבע שתאפשר לזהות את הברזל מהרגע שהוא מסלע ועד שהוא מוצר מוגמר. אבל כדי לעשות את זה, דוקטור אליהו והצוות שלה היו צריכים קודם כל שיהיה להם ברזל שיוכלו לעקוב אחריו, מהשלב שהוא סלע ועד שהוא מעובד. אז הם עשו את הדבר ההגיוני ביותר. החלטנו לייצר את הברזל בטכנולוגיות שתהיה הכי קרובה שאפשר לטכנולוגיות המקוריות העתיקות. איפה ידעת מה לעשות? אוקיי, אז חברתי למומחה בעל שם עולמי בשם לי סודר, והפלא ופלא עשינו את הניסוי בשטח. הם יצאו לטבע והתחילו לבנות. בנינו את הכבשן, הכבשן עשוי מלבני בוץ. כבשן, תנור גדול. אל תוך הכבשן הכנסנו את חומרי הגלם, שזה בעצם עופרת הברזל, ופחם שמאפשר לנו את הבעירה בתוך התנור, בתוך הכבשן. את התנור הפעלנו בעזרת מפוחים, הגענו לטמפרטורות מאוד גבוהות של 1300 מעלות ואולי אפילו יותר, כמעט כמו פעם, והפקנו ברזל. עכשיו, כשהיה להם ברזל, הם הגיעו לשלב השני של המחקר. בשלב השני אנחנו רוצים לפתח שיטה שתאפשר לנו לקשור בין הממצאים הארכיאולוגיים אל חומרי הגלם, אל מקור חומר הגלם. הם הצליחו למצוא חומר, איזוטופ, שמקנה לברזל טביעת אצבע, כי הוא נמצא גם במסלע וגם בחומר הסופי. יסוד בשם אוזמיום, הוא יסוד בטבלה המחזורית, יושב מתחת לברזל. השיטה הזו היא שיטה חדשנית, ייחודית, לא נוסתה בעבר. פעם ראשונה שבעצם יש לנו כלי אנליטי, כימי, ביד, שמאפשר לנו את ההצלבה בין החומרים הגיאולוגיים והחומרים הארכיאולוגיים. והיא מצליחה, עובדת. עכשיו, המטרה של דוקטור אליהו ועמיתיה היא לבנות מאגר מידע גדול על מסלעי ברזל שונים. ברגע שהמאגר יהיה מספיק גדול ויכלול מידע גם מהעולם, אז כנראה שהרבה שכבות נסתרות יתחילו להתגלות לנו.